שבלך משיח אוי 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 מלגת גבי המקדש משמיע לישראל ואומר ענבים ענבים הגיע הזמן
בהיסח הדעת, הם בן דוד בא אליו בהיסח הדעת. הם בן דוד בא אליו בהיסח הדעת, הם בן דוד בא אליו בהיסח הדעת. אוי אבל איך מסיחים דעת מהמשיח, איך מסיחים דעת מהמשיח, אוי איך מסיחים דעת מהמשיח, הם בן דוד בא אליו בהיסח הדעת. אוי אבל איך מסיחים דעת מהמשיח, איך מסיחים דעת מהמשיח, אוי איך מסיחים דעת מהמשיח, הם בן דוד בא אליו בהיסח הדעת.